היי, מה קורה אנשים? כאן קריפי אייל, והיום רציתי להתחיל את הפרק הראשון שלי בקריפי פסטה שכולם מכירים, סלנדרמן. כן, כולנו שמענו את הסיפור, יצור גבוה, לבוש בטוקסידו, יכול למתוח את ידיו ורגליו וחוטף ילדים. אחרי שהם לא חשים בשום סכנה, וסלנדרמן לא משאיר שום עקבות או שאריות. אז טוב, תהנו מהפרק. ביי. זה היה יום רגיל. הזכרנו דירה ביוון, אני ואחי. אני בן 12. אחי בן 18. כן, אני והוא טסנו ליוון. שמי ג'ון, שמו של אחי תום. אז היה לנו מחשב והכל. היה שם אינטרנט חינם כמובן, והיה לנו ממש נוח. הסתובבתי מעט בבית, ומצאתי על הרצפה דיסק מנצנץ. היה כתוב עליו סלנדרמן, Don't watch. הכנסתי את הדיסק למחשב, והיה שם תיקייה אחת, סלנדרמן. פתחתי אותה והיה שם וידאו. מה שהיה בווידאו זה ככה. איש מבוגר משחק עם בנו בכדור. הכדור הולך לאיבוד בין העצים, והילד הולך להביא אותו. הילד לא חוזר ואבא מודאג. אבא רץ אחריו ולא חזר גם. אחרי דקה הופיעה דמות גבוהה, לבנה, בחליפה, והסתכלה על המצלמה. המצלמה נכבתה. הגינה שהווידאו צולם בה זה הגינה של הבית המוזכר שלנו. אחי ראה את זה וגם התחיל לפחד. אחי תום נבהל ושאל אותי איפה מצאתי את הדיסק. כמובן הסברתי לו והכל. אחי אמר שזו סתם מתיחה של בעל הבית, או שניסו למתוח מישהו. עם זה והשאירו את זה פה. אני חשבתי שיש בדיסק, או בכלל בדירה הזאת, משהו מוזר. יוון, עיר אגיוס, ניקולאוס, שעה 6:11 בבוקר. התעוררתי, אמרתי לעצמי עכשיו שעה 6 בבוקר. נשען עוד קצת. שמעתי רעשים מבחוץ, אז חשבתי איזה סנאי, או משהו כזה. אז קחתי את הווילון, ואז בום! מישהו זרק משהו לחלון שלי. התעצבנתי כל כך שהייתי יכול לקפוץ על הבן אדם הזה ולפרק אותו. לא היה שם בחצר אף אחד. משהו זז בשיחים. אני יוצא החוצה, לאט לאט, ומתקרב אל השיח. ידעתי שאני לא עומד לצאת מזה בחיים, ובכל זאת המשכתי להתקדם. הדבר הפסיק לזוז. קפצתי לשם וניסיתי לתפוס את היצור שהיה שם. ובכן, זה היה סנאי דפוק, שזרק על החלון שלי בלוט. אני יצאתי כל כך טיפש באותו רגע. חזרתי לדירה ושמעתי קולות של סנאי מצייץ, אבל אף פעם לא שמעתי משהו כזה. הוא צייץ כאילו רוצחים אותו. פתחתי את הווילון וראיתי אותו שוכב בשלולית דם, מת. הרגשתי שאני לא לבד בחדר. לא הבנתי עדיין את הקטע של הסלנדרמן. הבנתי שהוא אמיתי, אבל חשבתי שזה מתיחה. אבל לרצוח סנאי בשביל מתיחה? לא הגיוני בכלל. שמעתי שליסה בעיר. יש לה אופי טוב, והיא נראית לא רע. אני די מחבב אותה, אז נסעתי אליה. יש לה אח בשם אריק. ליסה בגילי, ואחי האריק קטן ממנה בחצי שנה. סיפרתי לה על הסלנדרמן, ואחיה שמע קצת. הוא שאל בחשש, סלנדרמן? איש לבן, גבוה בחליפה? כן, הוא צדק בנושא הזה. שאלתי אותו מאיפה הוא יודע על הסלנדרמן. הוא אמר שיש לו חבר שאביו הזכיר את הדירה שאנחנו הזכרנו. הוא ישן שם ופשוט נעלם. הם נסעו אחריו ומצאו מכתב שהיה כתוב שם על סלנדר. היה מאוחר, 11 בלילה, שמענו דפיקות בדלת. אריק פתח ואני וליסה היינו בסלון ושמענו מוזיקה בינתיים. ליסה הייתה מודקת, צעקה לאריק לבוא. אריק לא ענה. אני הלכתי לבדוק מה איתו. הוא פשוט נעלם. היה על השביל חתול מת, ומתוך פיו יצא פתק. מצטער,
אבל אריק לא יחזור. ליסה התחילה לבכות, ואני לא ידעתי כבר מה לעשות. אחרי שאריק נעלם, הלכנו למשטרה כדי לחקור את זה. אני יצאתי, כי זה יותר מדי מפחיד לי. ליסה הייתה חייבת להישאר. חיבבתי אותה מאוד. לא ידעתי אם להגיד לה או לשמור את זה לעצמי. חשבתי לחזור הביתה. ראיתי את אחי תום עם מזוודות. מה אתה עושה? שאלתי. עוזב, מה נראה לך? הוא עונה לי. למה? שאלתי אותו בכעס. ככה, דניאל מת. הגופה שלו נמצאת בחצר שלנו. יש רוצח בעיר, ג'ון. הוא ענה. דניאל הוא החבר הכי טוב של תום. טוב, אם אתה רוצה תעזוב. אני לא בא איתך, אמרתי. תום יצא לטיסה שלו. אני נשארתי בבית וצפיתי בדיסק. מה שעוד גיליתי זה דבר כזה. וידאו על בחור שחטף ילדה קטנה. איך קוראים לך? שאל הבחור. תעני לי, דרש. יש לי בקר, ענתה הילדה. את מאמינה שאני לא אפגע בך? שאל אותו בחור. כן, ענתה בקול חלש. בואי איתי ותוכלי לראות את המשפחה שלך בקרוב, אמר האיש. הם היו בבית נטוש בקומה הראשונה. הם התחילו לעלות לעליית הגג. עליית הגג הייתה חשוכה. הוא דחף אותה אל החדר. כמובן שהוא צילם את כל זה עם המצלמה. הוידאו התחיל להתעוות, ודמות הסלנדרמן הופיעה מול הילדה. נפלתי מהכיסא באותו הרגע. הוידאו השתבש לגמרי. הפעלתי את המצלמה של המחשב בלילה. שנתי הלילה הזה אצל ליסה. בבוקר חזרתי הביתה, ולא תאמינו מה ראיתי בסרט הצילום. גיליתי במצלמה שהסלנדרמן הופיע מול המחשב שלי. חיפשתי את התקיעה של הוידאו, והיא נמחקה. יצאתי לבית של ליסה, סיפרתי לה על הוידאו, נסענו למשטרה כדי לחקור את זה. עוד פעם ראיתי את הוידאו שבפלאפון. שמתי לב לעוד וידאו שהיה שם. זה היה סרטון על אותו בן אדם שחלה את אשלי. הוא התחיל לרוץ בכל היער. התחיל לצעוק ולקלל את הסלנדרמן. הוא מצא מכתב. כדאי לך לרוץ, היה כתוב שם. הוא נעלב והתחיל לצרוח. פתאום הרחתי ריח מוזר. ריח של גופרית. הלכתי בעקבות הריח. חדר ועוד חדר עברתי. הגעתי לחדר נעול.